עומרי לא ראה אותו, אגסי ראה שהוא לא מצליח והוא צעק לו בקשר, אל תחזור, אל תחזור. והוא התעקש לחזור ובא לעומרי מפניו, עומרי לא ראה אותו, לא הרגיש אותו. ובכל זאת הוא הצליח להגיע, למעשה הוא, זה היה מעל הכפר והמטוס בעצם נפל בקצה הרפת, גר פה אז בנר, ובנר מספר שהוא ראה אותו נאבק כדי להיחלץ מן המטוס. ההורים של יצחק בנר, של איציק בנר. הוא הצליח להיחלץ מן המטוס, אבל הוא כבר זרק את החופה וזרק את הכובע עם הבננה, והוא הצליח להיחלץ, אבל לא הספיק גובה למצנח, המצנח לא נפתח. 10 מטר מעל הקרקע, והוא נפל ממש בקצה החצר של בנר. ולמעשה המצבה הזאת לא אושרה על ידי, אנחנו בן חרוד עשינו את התוספת הזאת. זאת המצבה שלו, כן. בעצם. ואנחנו למעשה בנינו במקום שהוא נפל ממש, מין מעגל של ברושים מסביב לאבן הזאת.